לגוזר ים סוף לגזרים, אומר המדרש, מה זה לגזרים? לאנשים שגזרו אותם, דהיינו שעשו להם ברית מילה. כן, לגוזר ים סוף לגזרים, וגם אומר המדרש, לגזרים שלא נבקע ים, מראה אומרת, לא נבקע לבקיעה אחת, אלא 12 שבילים היו בים, כל שבט ושבט עבר בשביל משלו. וכך כל עם ישראל, רבותיי, ברו עולם קורע לפניהם את הים. מצרים מאחור, ים מלפנים, ומן הצדדים, מדבר, חיות רעות. לאן נלך? מה עכשיו, ריבונו של עולם? המצרים מצרים מאחורינו, יהרגו אותנו. המדבר יאכלו אותנו חיות רעות לים? למות? מה עושים? בני ישראל צועקים למשה, ומשה רבנו צועק להשם ויצעק משה אל השם. מה אומר הקדוש ברוך הוא למשה? מה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל וישאו. שזה אומר, עכשיו צריך להראות מסירות נפש. מה אתה צועק אליי? זה לא זמן להתפלל, אומרים חז"ל, עכשיו זה זמן להראות מסירות נפש. ואז אומרים חז"ל, שנחשון בן עמינדב קופץ לים. והמים מגיעים לו כבר עד האף, והוא אומר, הושיעני אלוקים כי באו מים עד נפש, ואז הים נקרע. כאן אנחנו לומדים יסוד גדול. עד שאתה לא תעשה את שלך, עד מקום שאתה כבר מסוגל, ואתה לא יכול יותר, משם הבאה הישועה.